אחד הדברים הכי מדהימים שיש בשכונת הפארק זה הקהילתיות. ויש את זה פה. יש פה את הרצון של כולם להרגיש ביחד ולהיות במשותף. הדבר הכי קרוב שיש לקיבוץ בבניין. Welcome לגן עדן של קהילתיות. השכונה שתיתן לכם הכל על הפארק, על האגם, בפסטורליה מוחלטת. בואו ותראו. אין הרבה מקומות בארץ שמזוהים עם פארק ירוק ועם אגם מלאכותי גדול. שכונת הפארק בחדרה היא אחד המקומות הבודדים הללו. הנגישות לשכונה מתבצעת בקלות דרך כביש הרוחב מספר 9, מחבר את הכבישים 4 ו-6, וגם רכבת פרברית לתל אביב. בחרנו בפרויקט אמירי פארק בחדרה בלב שכונת הפארק, הנבנה כהמשך לשכונה הקיימת, בה כבר נבנו על ידי החברה כ-700 דירות. חברת אמירי זיכרון יעקב היזמית בנתה ומנהלת את אייקון עירוב השימושים הגדול בארץ, וילג' מול החוף. כעת נבנים בשכונה 3 מגדלים שמכילים 400 דירות, מדירות 3 חדרים ועד דופלקסים מפוארים, עוד דירות גן. בואו ותראו איתנו את גן העדן המשפחתי הזה. שכונת אמירי פארק בחדרה זו שכונה שכבר קנתה לה אחיזה ושם של שכונה שיועדת בעיקר למשפחות. נמצאת למעשה על הפארק הכי גדול באזור השרון, ואין ספק שהמקום הזה יצמח ויגדל וכמובן גם ישובח. שכונה שקטה וכיפית וצעירה מאוד. הרבה בתי ספר ומתנסים, חוגים. יש פה את האקו-פארק המטורף הגדול. הרבה ילדים בשכבות גיל שונות. מדהים פה. הולכת להיות חוויית מגורים מדהימה. מרכז מסחרי, מוסדות חינוך מהטובים ביותר באזור. שמסתכלים על הבניינים החדשים שאנחנו בונים, יש לנו חדרי דיירים, ג'ימבורי, אופן ספייסינג גדולים שאפשר לעבוד שם. יצרנו דירות מאוד מרווחות עם מרפסות ענקיות. ויצרנו בעצם קומפלקס שלא צריך לצאת ממנו. מה שיהפוך את שכונת הפארק למקום הכי טוב לגור בו באזור ובחדרה בפרט. שכונה שהיא מיני עיר, תמצאו כאן המון חברים, ובסוף הילדים יגידו לכם תודה.